אהלן חברים, כאן דניאל ביטן, שותף ובעלים בחברת הפרסום אינטואיט, והיום אנחנו הולכים להראות לכם שלב שלב איך ליצור כל מה שצריך לעסק מבחינה מיתוגית. לוגו, פרופילים לרשתות, קאבר לפייסבוק וליוטיוב בעזרת קנווה. מדריך מלא כמובן, מפורט ומצולם. יאללה, בואו נתחיל. אז טוב, יצירת זהות מיתוגית עקבית ומזוהה היא קריטית להצלחתו של כל עסק קטן וגדול. על מנת לבנות מותג מצליח חשוב לייצר אלמנטים ויזואליים שלוכדים את ערכי הליבה והחזון של העסק. במדריך המקיף הזה אסביר לכם כיצד ליצור בקלות רבה את כל האלמנטים הנחוצים למיתוג העסק או המותג שלכם באמצעות הכלי האיכותי והיעילותי למשתמש כאן. עכשיו, בואו נבין דבר אחד. המיתוג בעסק שלכם הוא הכל, אוקיי? הוא בעצם משדר מה שאתם רוצים לשדר. אז באמת זה הכי חשוב בעולם, הקטע של המיתוג. אנשים לא מבינים את זה. הם בונים איזשהו לוגו, עייף נקרא לו ככה, בלי לחשוב על הצבעים שלו, בלי לחשוב על מה שהוא מעביר, על המסר שהוא מוסר. ואני כאילו אישית נתקלתי לא פעם ולא פעמיים באיזשהו לוגו שאנשים אמרו, חשבתי בכלל זה לוגו של משהו אחר וזה לוגו של כאילו עסק אחר. וזה יכול לפגוע בעסק, וזה יכול לגרום לאנשים לאבד לקוחות, כי זה מהרבה סיבות. רואים שהוא לא מקצועי, רואים שהוא חושבים שהוא משהו אחר, ועוד הרבה דברים. אז באמת לוגו, צבעי מותג, איך אתם נראים בפרופילים, ביוטיוב, אם אתם מעלים, בקאברים שלכם, כל דבר, כל נגיעה, כרטיס ביקור, פליירים, פולדרים, לא משנה, כל דבר. אז יאללה, בואו נתחיל. מיתוג הוא יותר מלוגו וצבעים. הוא מייצג את ערכיכם, מטרותיכם, קהל היעד שלכם והבטחתכם ללקוחות. על כן, לפני שניגש ליצירת הלוגו ושאר האלמנטים הגרפיים, חשוב שתעבירו לעצמכם. מהו החזון והמטרות של העסק שלכם? מהם הערכים שאתם מייצגים? לאיזה קהל יעד אתם מתמקדים ומבטיחים? כדי שיווצר מיתוג עקבי, כל האלמנטים החזותיים צריכים לשקף ערכים אלה ולענות לקהל היעד המדובר. עכשיו ניגש לפרקטיקה. כיצד ליצור בקנווה את כל האלמנטים הדרושים למיתוג מוצלח. אני שוב פעם חוזר לקטע של הלוגו והצבעים ולמה זה חשוב. אני סתם נגיד אקח דוגמה את ריבר, שהצבעי מותג שלהם הם ירוק, והלוגו שלהם הוא כזה פשוט, ממש פשוט, פונט מסוים, נגיעה קטנה, שימו לב איך הלוגו הירוק משרה טבע. הנה יש לנו במקרה פה ירוק. שימו לב את הלוגו, את הקטע של הירוק שהוא משרה טבע, בריאות, רוגע. וזה בעצם כל מה שהמותג של ריבר משדר. בריאות וכל השייקים שלהם, כל הפירות. וסתם נגיד, תחשבו שהמותג היה בצבע אדום. יש מצב שהוא היה מצליח, אבל זה היה משדר משהו שונה לגמרי. אז ברגע שהם בחרו בצבע הירוק, כמובן שהכל הופך להיות בריאותי ומרגיע. אז בואו נתחיל. בחירת צבעים. הצבעים שלכם... לא מצאתי את ירוק, כמובן שהכל בי ספריית רגע, סירי פה השתגע, שנייה. רגע, סירי. לא הבנתי. אפשר אולי לחזור על זה. סירי, הנה זה נרגע. בחירת צבעים. הצבעים שלכם אמורים לשקף את הערכים ואת הרגש שאתם רוצים שהלקוחות יזהו עם המותג שלכם. כל צבע מעביר מסרים שונים ויכול להשפיע על התחושות של הצרכנים כלפי המותג. בחירת גופן. הגופן צריך להיות ברור, קריא ולהתאים לאופי של המותג שלכם. גופנים שונים יכולים לבטא רצינות, ידידותיות, חדשנות או קלאסיות. סגנון עיצוב. סגנון העיצוב שלכם צריך להיות ייחודי ולהדגיש את האישיות של המותג. הוא יכול להיות מודרני, וינטג', מינימליסטי או עשיר בפרטים בהתאם למסר שאתם רוצים להעביר. אני יכול להגיד לכם שכשאני מכין לוגו, אני באמת, קודם כל מאפיין את הבעל עסק, מבין מה הוא רוצה בעצם מהעסק שלו, מה הוא רוצה שהוא ייצג, מה הוא רוצה להשיג בעסק, מה הוא משדר. אני אישית לוקח דף ועט ופשוט מתחיל לצייר, אותו דבר. לצייר לוגוים. עושה ככה, מצייר את זה, עושה פונט כזה, עושה ככה, עיגול, משולש, עלה, עד שבאמת אני רואה איזשהו עד שאני מזהה משהו שאני אוהב.
ואני לוקח את מה שאהבתי ומתחיל לעבוד איתו. שם אותו ב4 טאבים, ומתחיל פשוט לקשקש מה שנקרא. לשחק עם זה, לשים אותו פה, לשים אותו כאן, לשים אותו שם, עד שבאמת לוקח זמן, עד שאני באמת מבין מה אני רוצה להשיג מהלוגו. ובדיוק את המסר שאני רוצה להעביר. ואז מתחילים לאט לאט לראות תוצאות, ומתאימים את זה ומחדדים את זה. בואו נתחיל ונראה לכם את זה בקנווה. טוב, אז הרשמה לקנווה. צעד ראשון, בואו נצא שנייה, יציאה. עכשיו נרשם לקנווה, נמשיך עם גוגל. בואו נראה, הנה נכנס. שאלו אתכם כל מיני שאלות כאלה, זה 4-5 שאלות, תלחצו, ואתם בתוך קנווה. אוקיי? עכשיו, חיפוש תבניות לוגו. השתמשו בתבנית החיפוש כדי למצוא תבניות לוגו. יש לכם פה הכל. תבניות, פרויקטים שאתם עובדים עליהם אחרי זה, אבל יש לכם פה הכל. מסמך, לוח ציור, מצגת, סרטון, פוסט לאינסטגרם, יש לכם פה מלא דברים. אתם יכולים לבחור, אתם רואים, יש לכם פה מסמך, גדלים של תבניות, בדוקס, מדיה חברתית, חינוך, מטורף כל מה שיש פה בקנווה. עכשיו אני רוצה, בואו נעשה דבר כזה, נחזור לדף הבית. זה בחירה והתאמה אישית, בחירה והתאמה אישית, בחרו תבנית שמדברת אליכם והתאימו אותה לזהות המותג שלכם. אוקיי, בואו נעשה ככה. בואו ניכנס פה, רגע, הנה, צור עיצוב. בואו נעשה עיצוב, אני רוצה מידה מותאמת אישית, אני ככה אוהב לעבוד. זה הכי פשוט לי, אם אני רוצה להתחיל לעבוד עם לוגו, עושה 1600 על 1600, צור עיצוב חדש, זה נותן לי מרובע לבן, נקי. בואו נעשה, אתחיל לתבניות, יש לכם פה סיור, אוסף טקסט, בואו נדלג עליו. עכשיו בואו נגיד ואני רוצה עסק שקוראים לו גרין לייטס, סתם לוקח איזשהו עסק, גרין לייטס, עסק של מנורות, אוקיי? עכשיו בואו נעשה את זה באנגלית, בואו נראה, גרין לייטס, נכון? ככה לייטס, כן. טוב, גרין לייטס לא טוב, בואו ניקח עסק אחר. נעשה, נגיד, קירור מוטי. אוקיי? הנה, אפשר להוסיף פה דף. אוקיי, אז התחלנו קירור מוטי, בואו נוסיף דף. אני רוצה לקחת, לראות אם אפשר לקחת את זה אחורה. לא, אי אפשר. סתם נתחיל עם קירור מוטי, אוקיי? נעשה לו כמה וריאציות פה. קירור מוטי. בואו נשחק עם זה. עם הפונטים שלו, יש לנו פה מלא פונטים. שימו לב שבגרסת הפרו יש לכם הרבה יותר פונטים, אז מי שיכול, בעזרת השם, לקנות, מומלץ. אבל אם אתם לא רוצים, יש לכם פה אחלה בחינמים. בואו נחפש איזה פונט יפה. הנה יפה, פונט יפה, קירור מוטי. אוקיי, בואו נעשה, ניקח את זה, נגזור את זה, נשכפל את זה, נעשה ככה. יפה מאוד, יפה. יש לנו פה משהו. אתם רואים איך אני משחק עם זה? פשוט תשחקו עם זה, תגדילו, תקטינו, תרחיבו, תזיזו, עד שימצאו איזושהי וריאציה יפה שאהבתם. אני נגיד ממש אהבתי את זה. עכשיו יש לנו פה קירור מוטי. בואו נשחק עם הצבעים, אוקיי? קירור, נעשה את זה בצבע חלחל כזה. נעשה את זה בצבע, בואו נראה, אפשר לבחור מפה? כן. נעשה את זה בצבע, הנה, כזה. אוקיי? ואת זה בצבע של חום. או לא ככה, של כאילו חום, נגיד ככה.
קירור מוטי. בואו נשים את זה בצבע שחור. אוקיי. אוקיי, וריאציה ראשונה, שימו לב שגם עם זה אני משחק, אני משכפל את זה ועושה עם זה את הווריאציות השונות. עכשיו אני אעשה את זה שחור. אוקיי, נעשה את זה שחור, נעשה את זה כחול, נעשה את זה שחור, רגע, את זה שחור, סליחה, את זה כזה, ואת זה שחור, ונראה מה הכי יפה לדעתי. יכול להיות שזה יותר יפה מזה. יכול להיות שזה יהיה יותר יפה מזה. בואו נראה, אולי ככה, אולי מוטי קירור אולי. אתם רואים? מוטי קירור. יכול להיות שזה יפה ככה. מוטי קירור. וריאציה חמודה, בואו נשים אותה פה. וואלה, נחמד, נחמד. יפה. יש פה איזשהו קטע. בואו נפתח אותו. וחפש לנו פה אייקונים, אלמנטים, צייר, העלאות. פה אני אחפש בפלטקון, הנה זה. אחפש פה איזשהו פונט יפה. איזשהו, זאתי תוכנה של אימוג'ים. לא אימוג'ים של הוואטסאפ, פשוט אימוג'ים שאפשר להשתמש בהם. רגע נמשיך. עכשיו סתם ניקח איזשהו אימוג'י יפה של קולד. קולד. רגע. קולד. אוקיי, ניקח את זה. נבחר לו צבע, ניקח את הצבע של זה. שמים לב. אופה, הנה, זה הצבע שלו. עשינו את הצבע הזה. אתם רואים? לא. PNG, אנחנו מורידים את זה. מי שרוצה הסבר קצת על התוכנה, על האתר הזה, יכול לשלוח הודעה, נסביר לו עליו, אבל זה בגדול, האתר הזה זה אתר של כל מיני אימוג'ים כאלה חמודים שאפשר להשתמש בהם, ללוגויים, לכל מיני מודעות שתכינו בעזרת השם. יש פה מלא דברים מעניינים. בואו ניקח את התמונה, בואו ניקח את זה רגע. איך אני מעלה פה? הנה העלאה, העלה קבצים. בואו נמצא את השלג שלנו, הנה השלג שלנו. אוקיי. רגע, ניתן לזה לעלות. אוקיי, הנה יש לנו את זה. מוטי קירור, לא רגע, אני מגדיל לי את זה. אני רוצה להקטין אותו. אורך תמונה, אולי. כאן. כן? לא. רוצה להקטין אותו. אני לא עובד הרבה עם קנווה. בדרך כלל אני עובד עם אילוסטרייטור, אינדיזיין, פוטושופ, אבל גם קנווה אחלה כלי. רגע. שונה טקסט. אוקיי. מצאתי. סבבה? נגיד קירור מוטי. קירור. שים את זה. שים את זה פה. בוא נעשה את הכל כחול. נעשה את הכל כחול, נוותר על הקטע הזה. נוותר על הקטע הזה. בוא נראה, ניקח את זה. שימו לב איך אני כל פעם משנה. כל פעם פתאום אני רואה שזה יותר יפה, זה יותר יפה, זה פחות יפה, זה יותר יפה. משחק עם זה עד שאני באמת מבין מה טוב בשבילי. מה נכון, מה משדר, מה שאני רוצה לשדר. מוטי קירור. נשאר אותם.
רגע, בוא נבין, אולי ככה יהיה יותר יפה. ככה. כן, יכול להיות נחמד. יכול להיות נחמד. ממש. עכשיו בואו נשנה את זה לשחור. את זה לכחול. מוטי קירור. לא. ככה. מוטי קירור. יש לנו לוגו חמוד. יפה. בואו נעיף את כל השאר. אחלה לוגו. להתחלה. מוטי קירור. מעולה. יש לנו לוגו יפה. שימו לב. שימו לב איך מבינים מיד מה זה. מה זה מוטי קירור? כנראה עסק של מזגנים, עסק של משהו שקשור למזגנים. פשוט, מובן, בלי יותר מדי להתחכם, בלי יותר מדי שטויות. אני אגיד לכם, אני יכול לשבת על הלוגו הזה עוד שעות ולשפר אותו ולהוסיף וזה, אבל לדעתי כרגע זה לוגו יפה. בואו נשמור אותו, נייצר אותו. אוקיי. עכשיו, המלצה של דניאל. אנחנו שומרים אחד. אנחנו שומרים אחד. בואו נעשה זה, הורדה. אני רוצה להוריד אותו ב-PNG. אוקיי, גודל שקוף. לא, עמוד אחד, אני צריך את העמוד השני. אוקיי, עכשיו בואו נעשה משהו יפה. ניקח את זה, את זה ואת זה. נעבור לעמוד השני. ונעשה פשוט, אני מייצר לוגו תמיד, גם עם הצבע הלבן וגם עם הצבע השחור. אתם רואים? יפה מאוד, בואו נייצא את שתיהם. שותף, הורד. ככה אנחנו בעצם מורידים את הכל, את הסרטונים, יש לכם פה, את הלוגו, סליחה, את הגרפיקה. יש לכם פה כל מיני, GPG זה תמונה רגילה, PNG זה תמונה בלי רקע. PDF זה כבר מסמך, הדפסות PDF, סרטון אם אתם מייצרים איזשהו משהו עם אנימציה כלשהי, עם הנפשה, גיפים. אז בואו נוריד את זה בכל הדפים. שמור את הגבורת ההורדה, הורד. אוקיי. אז יש לנו את הלוגו שלנו. הנה פה. לא פתח לי את זה פה. הנה, זה הלוגו שלנו. במקרה פתוח לי פה איזושהי עבודה שעשיתי. זה הלוגו שלנו. אוקיי. לוגו בשחור, לוגו בלבן. את הלבן אתם לא רואים כי הרקע הוא לבן. אבל יש לנו את הלוגו. אוקיי. ובואו נשים אותו פה בצד. אוקיי, בואו נחזור לפה. נחזור לפה ונחזור לפה. אוקיי, אז עשינו לוגו. הורדנו, הכנו, עשינו הכל. בואו ניצור פרופיל לרשתות החברתיות. אותו דבר, עיצוב 1600 על 1600. שימו לב, יש לכם תבניות להכל. להכל בקנווה. יש לכם פה תבניות לכל דבר. אני אישית בונה הכל מותאם אישית. עוד פעם 1600 על 1600. פה זה טריקי. כי בואו, אני רוצה לקחת את האלמנטים. אני רוצה לקחת עיגול. ולקחת איזשהו עיגול, נגיד את זה. רגע, ניקח אותו, נתאים אותו לפה. אני פשוט רוצה שזה יתאים לכם, שיהיה לכם בול מותאם לקטע של הפרופיל. אוקיי, אחר כך נמחק את זה. אז בואו ניקח את הלוגו שלנו. נגיד קירור מוטי בלבן. ניקח אותו. נשים אותו בלבן פה. אופה, זה הוריד אותו משום מה. זה הוריד אותו עם רקע. מעניין למה זה עושה לי אותו עם רקע. בואו נראה. מוזר. אבל אם אפשר להעתיק את זה לפה.
הנה, העתקתי את זה לפה. אתם רואים? אפשר להעתיק את זה לפה, לא חייב, כאילו, עדיף להוריד, אני לא יודע למה זה להוריד לי את זה PNG, אולי זה רק לפרו אפשר, אבל פשוט העתקתי את זה מפה לפה. שימו לב, קונטרול Z, אם אתם לא רוצים משהו תמיד, לעשות קונטרול Z, זה מחזיר אחורה. אוקיי, מוטי קירור, בואו נשים את זה נגיד בצבע שחור, לא שחור, יותר אפור, לא. יש פה גרדיאנס? הנה, יש פה גרדיאנס. אוקיי, עכשיו זה מתחיל לקבל צורה, יפה. אז עכשיו, זה מושלם. זה מושלם ככה, אז עכשיו אני רוצה את הגודל הזה, ככה זה ייראה. אוקיי, עכשיו אני רוצה לקחת את זה ולהגדיל אותו עד הסוף, כי אני רוצה את כל הרקע הזה פשוט. בואו נשים לב שזה עד הסוף. אוקיי, ואז פשוט שזה ייחתך, אז זה ייראה ככה. בלוגו עצמו. אוקיי? ככה אני רואה שזה ייחתך, ואז אני עושה הורדה. פה אני עושה GPG, שומר. זה יורד לנו, בואו נראה איך זה נראה. בואו נעבור לפה שוב פעם. שעצרתי את זה, וואו, זה נראה טוב. נראה מהמם. נראה מהמם ללוגו. אוקיי, יש לנו לוגו. יש לנו תמונת פרופיל. אתם יכולים להשתמש בפרופיל הזה גם לפייסבוק, גם לאינסטגרם, גם לטיק טוק, גם ליוטיוב שורטס, לעמוד לכם ביוטיוב. אוקיי, בואו נמשיך. יצירת קאבר לפייסבוק ולערוץ יוטיוב. עכשיו בואו ניצור קאבר. בואו נראה את הגודל קאבר. קאבר לפייסבוק. קאבר. חפש אותו. קאבר. הנה, קאבר פייסבוק. קאבר פייסבוק, סתם אני לוקח את זה רק כדי לקחת את הענו, אני לא באמת הולך להשתמש בזה, אני רק רוצה את הקטע הזה, ואני מוחק פה את הכל, אוקיי? ואני לוקח את הלוגו של לי, איפה הלוגו שלי? הנה הלוגו שלי, אוקיי? עכשיו את זה בואו נעשה אולי בצבע, נתחיל לזרק עם זה, נעשה את זה בצבע כזה, שים את זה פה, בואו נקטין אותו קצת, הופה, למה זה עושה לי ככה? אוקיי. נגיד, זה ככה קאבר של פייסבוק הולך להיראות, בואו נשים את הלוגו באמצע, אוקיי? נשים את הלוגו באמצע, ופה נגיד, אפשר לתת לו וריאציה אחרת ללוגו. אפשר נגיד לעשות דבר כזה, אוקיי? אפשר לתת ללוגו דבר כזה. בואו ניקח תמונה, בואו ניכנס לפרי פיק. פרי פיק, נחפש בתרגום. מתקין מזגנים. אוקיי. בואו נמשיך בתור דניאל. יש לנו פה כל מיני תמונות חמודות שאפשר להשתמש בהן. הנה זו תמונה ממש יפה. ממש מעולה בשבילנו. בואו נוריד אותה. דרך אגב, אם אתם לא מכירים את פרי פיק, אז זה פשוט אתר עם מלא מאגר תמונות. מיליונים של תמונות. יש להם גם גרסה חינמית וגם גרסה של פרו, שהיא בתשלום. מלא תמונות. כאילו, אם אתם מעלים הרבה פוסטים וזה, אני ממליץ תמיד להשתמש בתוכן מקורי, אבל יש פה אחלה של תמונות שאפשר להשתמש בהן. אז אוקיי, הורדנו את התמונה שלנו, בואו נשים את זה פה, הופה, נגדיל את זה. רגע, אוקיי,
לא רוצה את זה. אני רוצה את הלבן. רוצה את הלבן. כי הוא ישתלב לי פה יותר יפה. מותי קירו, איזה יופי. איזה מהמם. פשוט, הכי פשוט שיש. בואו ניקח גם את זה. ניקח אותו לפה, נשכפל אותו, נגדיל אותו. נשים אותו כאן. בואו נראה איפה אני עושה לו, מוריד לו את הבהירות, נקרא לזה ככה. הנה שקיפות. אתם רואים איזה יופי? עכשיו אני כאילו מכניס את האלמנט מתוך הלוגו שלי, ואני שם אותו בתמונה, אבל אני מוריד לו את הבהירות, ככה שבעצם זה נמצא בתוך התמונה, אבל זה לא מורגש באמת, אבל זה חלק מהמיתוג. אתם מבינים? שימו לב עכשיו איזה יופי, איך זה נראה. תמונת נושא מושלמת, אפשר להוסיף פה גם איזה פלאפון, אם אתם רוצים, 055, לא משנה, זה פלאפון אתם רוצים, אפשר לשים פה, נעשה 05, 000, סתם בשביל הבדיקה, ופלאפון, נשים פה איזה משהו יפה, ככה עם איזה אמוג'י של פלאפון, בואו נעשה פה פון, ניקח את זה, נעשה אותו בלבן, רגע, צא לי, אוקיי, שים אותו פה, הנה, אפשר לעשות אותו גם בצבע הזה, לא נורא, בוא נשחק עם זה, נשים אותו פה, ויש לנו קאבר לפייסבוק וליוטיוב, מושלם, פשוט, מהמם, נראה טוב, מובן, מסביר מה בעצם אנחנו עובדים. אולי הייתי מחליף את התמונה כי יש פה קצת לכלוך בזה, אבל הבנתם את הראש, לשחק עם זה, לראות שזה נראה טוב, לראות שיש פה עניין, שיש פה שפת מותג גבוהה, שיש פה צבעים, קירו, אלמנטים מסביב, פלאפון, אתם רואים? תסתכלו, תראו איזה יפה, זה פשוט, באמת פשוט. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. רגע, בואו נוריד את זה ונראה איך זה יצא בתמונה המלאה. נעשה לפה, שיתוף, הורד, GPG, תמונה, עכשיו היא יורדת. הנה זה ירד, בואו נראה איך זה נראה. וואו, זה נראה מהמם. בואו נעבור לפה, וניקח את התמונה הזאת לפה. תראו איזה יפה, תראו איזה מהמם. פשוט יפה. מושלם. שימו לב, לוגו, מספר פלאפון, אלמנט שבתוך הלוגו, אני שם אותו על התמונה כדי לייצר איזשהו חזרתיות, שהלוגו שלי חוזר על עצמו בהרבה אלמנטים, נקרא לזה ככה. בהרבה מקומות. אוקיי, בואו נמשיך. טוב, אז זהו. אז סיימנו. לסיכום. במאמר הזה עברנו לתהליך המפורש של בניית זהות מותג והשימוש בכלי העיצוב הדיגיטלי קנווה ליצירת חומרים גרפיים אשר ישקפו את הזהות החדשה של העסק שלכם. דנו בחשיבות של בחירת צבעים, גופנים, סגנון עיצוב והודעת מותג כחלק מהקמת זהות מותג ברורה וחזקה. לאחר מכן הצגנו כיצד להפוך את הזהות הזאת למוחשית באמצעות יצירת לוגו, פרופילים לרשתות החברתיות וקאברים לפייסבוק ויוטיוב באמצעות קנווה. שמתם למה עשינו? בואו נסתכל על זה מההתחלה. באנו לפה, התחלנו עם הלוגו, שיחקנו עם הלוגו, ראינו וריאציות שונות, ראינו מה מתאים לנו, מה לא מתאים לנו, ובחרנו לוגו. אוקיי, בחרנו את זה לוגו עם הצבעים שלנו, עם האלמנטים שמתאים ללוגו שלנו, עשינו לו כמובן שתי וריאציות, גם בשחור וגם בלבן, תמיד זה חשוב. שמנו אותו בתור תמונת פרופיל, שמנו לו רקע מעניין, מגוון, שנראה טוב, שלא שחור מדי, לא לבן מדי, אפור קצת לבן קצת,
שהוא נושם מה שנקרא, כי הוא מתאים באמת ללקוח עצמו. לא ללקוח, סליחה, למסר שאתם רוצים להעביר. למסר שהלקוח רוצה להבין מזה. ואז עשינו תמונת נושא, רגע בוא נעיף את זה, מורידים את זה. טוב, עשינו תמונת נושא מהממת, הנה זה. עשינו תמונת נושא מהממת גם לפייסבוק וגם לקאבר ביוטיוב. פשוט נראה טוב, ובאמת זה מושלם. לדעתי זה מושלם, זה מסביר בעצם מה אתם רוצים להעביר. כל מי שיכנס אליכם, תוך רגע הוא יבין, מוטי קירור, מזגנים, אי אפשר לפספס את זה. המפתח להצלחה בעולם העסקי והתחרותי של היום הוא לא רק להבין את האלמנטים השונים שמרכיבים זהות מותג, אלא גם לדעת איך ליישם אותם בצורה שתבדיל את העסק שלכם מהמתחרים. באמצעות כלים כמו קנווה, גם בעלי עסקים ללא רקע בעיצוב יכולים ליצור חומרים גרפיים מקצועיים ומרשימים שמשדרים את המסרים הנכונים לקהל היעד שלהם. זאת אומרת שלא חייב להיות גרפיקאי כדי ליצור שפת מותג. כמובן זה תמיד חשוב מאוד להתייעץ עם גרפיקאי ואפילו לשלם כסף אם צריך. כי זה באמת חשוב, בסוף זה המותג שלכם וזה המסר שאתם רוצים להעביר. אז כאילו בואו נגיד שבהתחלה אם תעבירו מסר שהוא שגוי, ייקח לכם הרבה זמן לתקן את זה, אוקיי? אז שימו לב לזה, אל תעשו טעויות, כאילו תטעו, זה טוב, לומדים מטעויות אבל לא יותר מדי. אני מקווה שהמדריך הזה ישמש אתכם ככלי עזר לבניית והצגת זהות המותג שלכם באור הטוב ביותר. בעידן הדיגיטלי הנוכחי חשוב מתמיד להשקיע בזהות חזותית חזקה ומושכת שתעזור לעסק שלכם לזהות ולהתפתח. אנחנו כאן באינטואיט בשבילכם לכל שאלה, ממליצים לכם לא להפסיק ללמוד ומאחלים לכם המון בהצלחה. תודה רבה חברים, אני הייתי דניאל, ביי ביי, להתראות.